הנושא שנלמד אותו היום הוא מאוד מהותי ומאוד שייך לתקופה שלנו, וצריך לראות את הדברים בפרספקטיבה הנכונה. אני רואה פה דברים מאוד מרתקים לדעתי, תאמרו לי בסוף מה אתם חושבים על זה. אז הכותרת זה חבלי משיח, הניסיונות שלפני הגאולה. אולי נסביר את המושגים קודם כל. חבלי משיח זה ביטוי שמופיע בגמרא, וחבלים זה חבלי לידה. חבלי לידה. ביום של הלידה, בתקופה שממש סמוכה ללידה, יש את הניסיונות או התחלת התהליך, וזה תהליך מאוד כואב מבחינת היולדת. וזה נקרא חבלי לידה. חז"ל נתנו את השם הזה, את הכותרת הזאת, לאירועים שיקרו ממש לפני הגאולה. ממש לפני הגאולה. כאשר מה שקודם לגאולה זה הגלות. הגלות זה עונש. מפני חטאינו, אנחנו אומרים את זה מפני חטאינו גלינו בארצנו. והגלות היא ארוכה, הגלות הזאת. היו שתי גלויות. גלות בבל, שהייתה 70 שנה בין חורבן הבית הראשון לבית השני. אבל הגלות שאחרי חורבן הבית השני היא כבר יותר מ-1900 שנה, היא ארוכה מאוד. ויש תכלית לעניין הגלות, אני אסביר את זה אולי קצת. נתאר לעצמנו איזה מישהו שגדל בארמון של מלך. נסיך כזה, הבן של המלך, גדל בארמון המלך, והוא חי חיי פאר, אבל הוא לא ידע להעריך את זה. הוא קיבל, לקח את זה כדבר המובן מאליו, והמלך ראה שהוא בתור יורש העצר לעתיד צריך לחנך אותו קצת. אז הוא רצה להראות לו צורת חיים אחרת ברמה הרבה יותר נמוכה, כדי שהוא יעריך את מה שהיה לו בארמון. אז הוא שלח אותו מהארמון, שם אותו באיזשהו מקום שהוא התנהג ככל האדם, והוא זכר את הימים שבהם הוא היה מפונק, וכל מה שרצה מיד ככה בפיפס כזה, שירתו אותו ונתנו לו. זה משל. מה שקרה איתנו זה שאנחנו, הקדוש ברוך הוא הביא אותנו אל ארץ ישראל, ועניין ארץ ישראל גם הוא טעון באור. הקדוש ברוך הוא אמר לאברהם אבינו שלא נולד בארץ ישראל, לך לך מארצך אל הארץ אשר אראך, כאשר יש משהו מיוחד בארץ הזאת. המשהו המיוחד הזה, זה מה שיעקב אמר יותר מאוחר. מה נורא המקום הזה? אין זה כי אם בית אלוהים וזה שער השמיים. כי בחר השם בציון איבה למושב לו. הקדוש ברוך הוא כביכול התאווה. הקדוש ברוך הוא ברא את כל הבריאה כולה, את כל היוניברס. ובין כל המקומות האלה הוא בחר לשכון במקום מאוד מסוים. וזה לא מקרה. זה לא מקרה. יש קדושה במקום הזה. וכשאברהם עשה את המהפכה שלו, הרי הוא גדל בתוך תרבות מתנכרת לחלוטין לריבונו של עולם, והוא מתוך עצמו בירר את האמת וגילה את ה... שכולם טועים ושיש כוח אחד שמנהל את כל הבריאה. אז הקדוש ברוך הוא אמר לו, לך אל המקום שבו הדבר הזה יכול להתפרסם. אז הקדוש ברוך הוא הבטיח לאברהם ויצחק ויעקב שייתן לבניהם אחריהם את ארץ ישראל. לפני שנכנסו לארץ ישראל, ביציאה ממצרים קיבלנו את ההנחיות איך צריך להתנהג בארץ ישראל, התורה, מצוות. והקדוש ברוך הוא הבטיח, אמר לנו בתורה המון פעמים שנתינת ארץ ישראל לעם ישראל תלויה אם בחוקותיי תלכו ואת מצוותיי תשמרו ועשיתם אותם וישבתם לבטח בארצכם, נקרא את זה בשבת הבאה, שפרשת בחוקותיי. ואם לא, והשימותי אני את הארץ ושממו עליה אויביכם ואתכם עזרי בגויים. זאת אומרת, מראש היה ברור לעם הנכנסים לארץ שיש פה תנאים, ולא קיימנו את התנאים האלה, וגלו 10 השבטים בהתחלה, ואחרי זה חרב הבית הראשון. והייתה הזדמנות נוספת בבית שני, וגם שמה לא עמדנו בתנאים. היו כל מיני תהליכים של כל מיני כתות והתייבנות ומתייבנים, ואחרי זה בתקופה יותר מאוחרת, לפני חורבן הבית השני, הופעת הנצרות, ו... בסופו של דבר גלינו מארצנו לגלות מאוד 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 ארוכה. עכשיו, כל התהליך הזה מופיע בדברי הנביאים, כי הנביאים נשלחו אחרי שנכנסו לארץ להתריע. וכל הנביאים דיברו על כך, שאם לא נשמע, אנחנו נגלה.
ולכן בתוך דברי הנבואה בנביאים יש את התיאור של הגלות הארוכה ושל היציאה ממנה בסוף בסוף, אחרי שנשלם את כל המחיר, את כל העונש, נחזור חזרה לארצנו. כל עניין הגלות הוא, כמו שאמרתי במשל הזה, להראות לנסיך שיש, כדי שהוא ידע להעריך את המדרגה, שהוא יהיה במקום שזה לא נוח, כדי שהוא יפתח שאיפה, לונגינג, להגיע חזרה אל מדרגתו. ולכן כל הגלות היא בעצם ניסיון, ואני אסביר את המושג שנקרא ניסיון, אבל ממש בסוף, לפני הגאולה, הניסיונות יהיו יותר משמעותיים. גם בגלל גם בגלל אורך הזמן, אבל גם בגלל טבעם של הניסיונות. עכשיו, מה העניינו של ניסיון? הניסיון הוא הדבקות בתורה, הדבקות בהשם, למרות כל הפיתויים ולמרות כל הכאב או הקושי שיהיה. אז זה פחות או יותר הכותרת של הדברים שעליהם נדבר. עכשיו אנחנו נראה פה כמה דברים מאוד מרתקים. לפני ש... ולמה קוראים לזה חבלים, אפשר לשאול? מרשום חבלי לידה. כי הרי הולכת להיות לידה. והלידה זה דבר מאוד משמח. הרי מצפים 9 חודשים ללידה. הלידה היא מאורה משמח, אבל ממש לפני הלידה, היולדת סובלת מאוד. כלומר, כדי שהדבר יצא מן הכוח אל הפועל, זה כמו, כן, זה מלשון חבלים, זה כאילו, הרי האופן שבו מתרחשים חבלי הלידה, זה שיש שרירים שדוחפים את העובר החוצה. השרירים האלה הם כמו חבלים, כאילו, שמכרחים מסביבו ודוחפים אותו החוצה, והם יוצרים כאב גדול מאוד ליולדת. מצרים. כן. טוב, את השיעור הזה נקדיש לעילוי נשמתו של אהרון בן מרים עליו השלום, תהיה נשמתו צרור בצרור החיים היורצת שלו היום. אמן. אז דברי התורה האלה יהיו לזכות לעילוי נשמה, וכן לעילוי נשמתם של חנה בת פרלה ועדנה בת סגולה עליה השלום, לרפואה שלמה לאלמי אורנה. אלמי אורנה בת חן חנה. בת חן חנה. בכלל כל חולה בישראל. דוד בן חנה. רפואה שלמה לדוד בן חנה. כן, אני מצרף את כולם, כן, בעזרת השם. טוב, עכשיו תראו, אנחנו הולכים לראות דברים מאוד גדולים, ונתחיל מדבריו של הנביא יחזקאל. הנביא יחזקאל בפרק כ', אני צריך לתת רקע, כי אחרת הדברים לא יהיו מובנים. הנביא יחזקאל חי בתקופה של ממש שנים ספורות לפני חורבן הבית הראשון, ובתחילת גלות בבל. מה שהיה זה כך, המלך האחרון ביהודה, המלך שבימיו נחרב בית המקדש, היה צדקיהו. צדקיהו מלך יהודה היה המלך האחרון משושלת בית דוד, וכשנבוכדנצר החריב את בית המקדש השני, אז הוא שבה את כל משפחת המלוכה. היה שם דבר נורא, היה שם, התנ"ך מתאר שהוא שחט את בניו של צדקיהו לעיניו. זה נשים או גברים? שחט את בניו של צדקיהו לעיניו ועיוור אותו ולקח אותו לבבל. העניין הוא שצריך להכיר את הרקע של מה שקדם לזה. 11 שנה לפני חורבן ירושלים היה מלך צעיר בירושלים, לפני מתניה, לפני צדקיהו, קראו לו יחוניה, יהויכין. יהויכין מלך 3 חודשים בלבד, הוא היה בן 20 שנה. מלך 3 חודשים בלבד והיה מלך רשע. כלומר, הוא לא עשה, לא שמע לנביאים, לירמיהו, לחולדה, נביאה, לא שמע בכל. ניהל, הוא היה צעיר ושחצן, ואז עלה נבוכדנצר, והוא מרד במלך נבוכדנצר, ואז נבוכדנצר עולה על ירושלים, כובש אותה, לוקח בשבי את כל האצולה, שנקראת בשפה של התנ״ך, החרש והמסגר, וכל האצולה והקבוצה המבוססת, הן מבחינה כלכלית, הן מבחינת יועצים, וכולל כל הסנהדרין, הסנהדרין שהייתה בירושלים. הוא הגלה אותם לבבל, ובשלב הזה הוא לא מחריב את בית המקדש, נבוכדנצר. מה הוא עושה? הוא לוקח את הדוד של יחוניה, קראו לו מתניה, האח של המלך הקודם, שלפני שיהויכין נהיה המלך. והוא ממנה אותו למלך, והוא משנה לו את השם
מתניה לצדקיה. הוא מקבל ממנו הבטחה שהוא לא ימרוד בו. צדקיהו לא ימרוד בנבוכדנצר, והוא משאיר אותו בירושלים. כלומר, הוא לא מחליט את ירושלים שלו. זה הוא רק לוקח את המלך לגלות, ואת החרש והמסגר, ושזה שמנה וסלטה של ירושלים, כדי שהקבוצה העוצמתית הזאת לא תמרוד בו. בסדר? עכשיו הוא שם את צדקיהו בירושלים, וצדקיהו מרד בו. הוא הפר את השבועה שלו, הוא מרד בו, ואז הוא עלה לירושלים בשנה התשיעית למלכותו של מתניה, של צדקיהו. היה מצור של 3 שנים, בסוף המצור הזה נחרב בית המקדש, זה היה בתשעה באב, וזהו, חרב בית שלו. עכשיו, הנביא יחזקאל, למה אני מביא את כל זה? הנביא יחזקאל היה בין החרש והמסגר שגלו כבר לבבל לפני חורבן הבית השני, ולכן הוא חי בבבל. אנחנו מכירים עוד דמות אחת מאוד מאוד מפורסמת, שגם היא גלתה עם יכוניה, מי זה? מרדכי, מגילת אסתר. איש יהודי היה בשושן הבירה, הוא שמו מרדכי, בן יאיר, בן שמעי, בן קיש, איש ימיני, אשר הוגלה עם הגולה אשר הגלה מלך יהודה. בסדר? אשר, אז הוא גלה בגלות יכוניה. לא רק מרדכי, אלא גם יחזקאל. עכשיו, יחזקאל היה בבבל שם, והנבואות שהוא מנבא התחילו 5 שנים אחרי גלות יכוניה, 6 שנים לפני חורבן הבית. זה המיקום, המיקום ההיסטורי של איפה יחזקאל נמצא בתוך המהלך הזה. עכשיו, יש שם יחזקאל, יש נבואות מאוד מפורסמות. יחזקאל מתחיל עם חזון מעשה מרכבה. פרק א', זה מעשה מרכבה, זה אחת מהנבואות הכי עמוקות בתנ״ך, שמתארות את המרכבה העליונה, של איך הקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם. זה מעשה מרכבה, פרק א'. אנחנו נדלג עכשיו לפרק כ'. מה שקורה, זה שבירושלים ירמיהו וחולדה הנביאה ויחזקאל בבבל נשלחים על ידי הקדוש ברוך הוא להגיד לעם, אתם ברגע האחרון, אם לא תשנו את דרככם, בית המקדש יחרב. והם לא האמינו שבית המקדש יחרב. והיו הרבה מאוד נביאי שקר שאמרו, לא נכון, אתם מנבאים נבואת שקר, בית המקדש לא יחרב. אז בזמן שירמיהו וחולדה היו בירושלים, יחזקאל היה בבבל. וכאן הרקע למה שקורה בפרק הזה. פרק כ' מתחיל בזה שאומר הנביא יחזקאל שמגיעים אליו מזקני ישראל לדרוש את השם. לדרוש את השם, וצריך להבין מה הם רצו, הם רצו להבין ככה. אתם הנביאים אומרים שהקדוש ברוך הוא הולך להעניש אותנו, להחריב את בית המקדש, להוציא אותנו לגלות. אנחנו רוצים להבין מה זה אומר שהרומן בינינו לבין הקדוש ברוך הוא נגמר. זה מה שהם רצו להבין. ואז הקדוש ברוך הוא שולח את יחזקאל, והוא עושה איתם דין וחשבון, ככה, עושה סקירה היסטורית של מערכת היחסים בין עם ישראל לבין הקדוש ברוך הוא, ובסוף הוא אומר להם, לא, זה עונש, אבל אני לא מפר את הברית איתכם, אני אמלוך עליכם ביד חזקה ובזרוע נטויה, זה פחות או יותר. הפרק הוא פרק מאוד מעניין, צריך לקרוא אותו מתחילתו ועד סופו, אבל אני רוצה להתמקד עכשיו בכמה פסוקים שיהיו רלוונטיים לנושא שעליו אנחנו מדברים, שזה חבלי משיח. בואו נראה. הנה הפסוקים, פסוק למד ה', אומר הקדוש ברוך הוא באמצעות הנביא יחזקאל לעם ישראל, והבאתי אתכם אל מדבר העמים, ונשפטתי אתכם שם פנים אל פנים, כאשר נשפטתי את אבותיכם במדבר ארץ מצרים, כן אשפט אתכם נאום השם, והעברתי אתכם תחת השבט, והבאתי אתכם במסורת הברית, ובראתי מכם המורדים והפושעים בי. מארץ מגוריהם הוציא אותם, ואל אדמת ישראל לא יבואו, וידעתם כי אני השם. נתמקד רק בפסוקים האלה. מה כתוב כאן? כתוב כאן שבסוף הגלות, זה מאוד מעניין מה שכתוב כאן. בסוף הגלות, לפני שאנחנו נחזור חזרה לארץ ישראל בגאולה השלמה, יהיה תהליך מקביל למה שקרה ביציאת מצרים. מה שקרה ביציאת מצרים זה שהיינו אמורים לצאת מארץ מצרים ישירות לארץ ישראל. אבל בגלל חטא המרגלים, שהוציאו דיבת הארץ רעה, התעכבנו במדבר 40 שנה. אז מה שהוא אומר כאן, זה שבגאולה העתידית יהיה אותו דבר. לפני הגאולה יהיה פרק זמן של מדבר. הוא קורא לזה מדבר העמים. ושימו לב, הוא מדבר על 2 מדברות. מדבר העמים, כאשר
נשפטתי עם אבותיכם במדבר ארץ מצרים. מדבר ארץ מצרים זה 40 שנה במדבר סיני בגלל חטא המרגלים. אז יש פה אינפורמציה מאוד מעניינת, שלפני הגאולה, עם ישראל יהיה במדבר. מה זה המדבר? יש מדבר ארץ מצרים, יש מדבר העמים. מדבר העמים זה שעם ישראל מפוזר בכל קצוות העולם תחת העמים. עכשיו, מה יהיה אז? מה שיהיה, זה יהיה משפט. בואו נזכור היטב מה קרה במדבר. למה בני ישראל היו במדבר 40 שנה? כי היה להם עונש. העונש היה, אתם לא רציתם להיכנס לארץ, אז אכן אתם לא תיכנסו לארץ, במדבר הזה תישארו עד שהדור הזה ימות, והדור הבא הוא זה שייכנס לארץ. זה מה שקרה שם. עכשיו הוא אומר, אני אשפט אתכם שם, באחרית הימים, פנים אל פנים, כאשר נשפטתי את אבותיכם בארץ מצרים, כן אשפט אתכם נאום השם. ועכשיו בא התיאור, מה יקרה? והעברתי אתכם תחת השבט. שבט זה מקל. זאת אומרת, יש פה באופן ציורי, שבט, עם מקל נותנים מכות. אתם תעברו תחת השבט, יהיה הרבה גזרות קשות מאוד על כלל ישראל. מה התכלית של זה? ועברתי אתכם תחת השבט, והבאתי אתכם במסורת הברית. באמצעות כל הגזרות שיהיו, אני אחזיר אתכם חזרה אל הברית שהפרתם, ברית הר סיני. נעשה ונשמע. ובראתי מכם המורדים והפושעים בי. עכשיו, בגלל הגזרות האלה שיהיו מאוד קשות, בראתי זה מלשון ברור, לברר, נכון? כשמבררים, אחת ממלאכות השבת זה מלאכת בורר. אתה לוקח קמח ומנפה אותו. בורר. בראתי מכם המורדים והפושעים בי. וכאן כתוב דבר גדול. כי תראו, אני רוצה לדבר על תופעה מאוד קשה, מאוד קשה שאנחנו עוברים. אחת מהגלויות הכי נוחות במרכאות, נוחות לעם ישראל, זה גלות אמריקה. בכל הגלויות, שנו אותנו, רדפו אותנו, לא נתנו לנו לשמור את מצוות התורה, וגזרו גזרות לאורך כל ההיסטוריה. המקום הכי נוח לכאורה ליהודים להיות, זה ב-200 השנה האחרונות, 240 השנה האחרונות, מאז ייסודה של ארצות הברית. ארצות הברית היא מדינה דמוקרטית, היא מאפשרת חופש רעיונות ודת ופולחן, והיהודים יכולים לחיות בארצות הברית, ואף אחד לא לוחץ אותם, אין גזירה שאסור לשמור שבת, ואסור לעשות ברית מילה, כמו שהיה לאורך כל ההיסטוריה בכל המקומות שהיו. מבחינה מסוימת זה נוח, מבחינה מסוימת זה נורא, זה אחד מהניסיונות הכי קשים. למה? כי מחבקים אותך. כתוב על יעקב, כשהוא ברח מפני עשיו, והוא שומע פתאום שעשיו בא עם כוח של 400 איש, אז הוא מתפלל לקדוש ברוך הוא. מה הוא אומר לו? יעקב אומר לקדוש ברוך הוא, הצילני נא מיד אחי, מיד עשיו, כי ירא אנוכי אותו. אז כמובן, מה הכי פה? הצילנו, מיד עשיו. עשיו הוא רוצח. מה זה מיד אחי מיד עשיו? עשיו החליט לחסל את יעקב. יקרבו ימי אבל אביו והרגע את יעקב אחי, וזאת החלטה אסטרטגית. עכשיו, יש שתי דרכים מצידו של עשיו לחסל את יעקב. או כשהוא בא בתור עשיו, או כשהוא בא בתור אחי. כשהוא בא בתור אחי, הוא מחבק אותו. מחבק אותו. אז אם הוא בא עם חרב ביד, אתה מבין שיש פה סכנה, אתה מנסה להתגונן ככל שתוכל. אבל אם הוא בא אליך עם אחווה מדומה, כשהתכלית שלה היא בעצם לבטל אותך מהאידיאולוגיה שלך ולעשות אותך עשבניק, פה זה הרבה יותר מסוכן. וזה בדיוק מה שקרה לנו בארצות הברית. העם היהודי עבר גזרות נוראות לאורך ההיסטוריה, כאשר בגזרות האלה היו אינקוויזיציה, ומסעי צלב, ורציחות, ורדיפות. ועם ישראל איבד הרבה מאוד מבניו ובנותיו בגזרות הנוראיות האלה. היום אנחנו רואים שאותו דבר קורה, בלי תאי גזים, בלי מחנה ריכוז. פשוט, היהודים הולכים ומחבקים אותם בחברה, והם נעלמים בהתבוללות. פשוט נעלמים. מבחינתם זה לא משנה. אם איבדנו אחים ואחיות שלנו
בתאי גזים, השם ישמור, או שמרצון הולכים ומתחתנים עם קריסטינה ווירג'יניה, והילדים הם כבר לא יהודים, העם היהודי איבד את הילדים שלו. וזה המיד אחי. עכשיו, פה יש ניסיונות עצומים. הניסיונות הם, וזה העניין, העברתי אתכם תחת השבט, הבאתי אתכם למסורת הברית, ובראתי מכם המורדים והפושעים. מי מתבולל? מי שמתבולל זה מי שהיהדות, אולי אפילו לא באשמתו, אבל עובדתית, לא חשובה לו. לא חשובה לו. אז הוא מוצא מישהי שנראית נורא נחמד, ו... אז מה אם היא לא יהודיה? אז מה אם היא לא יהודיה? ואז בעצם הוא מוותר על היהדות שלו, על היהדות של עצמו הוא לא יכול לוותר, אבל הילדים שלו כבר לא יהיו יהודים. וזה מה שקורה, באלפים, במיליונים. צריך להבין, מבחינה סטטיסטית, אנחנו איבדנו בארצות הברית, ב-1945, אחרי השואה, נספרו 6 מיליון יהודים באמריקה. היום מדברים על אותו מספר, אבל חלפו 80 שנה, אתם מבינים מה זה אומר? איבדנו המוני יהודים, מיליונים של יהודים. זאת שואה שקטה שאף אחד לא מדבר עליה, אבל זאת שואה. עכשיו, כל התהליך הזה הוא תהליך שעניינו לברר. כי צריך להבין, בעם ישראל, זה נקודה שאני רק ארמוז עליה כאן, אי אפשר לדבר עליה עכשיו. אבל כשבני ישראל יצאו ממצרים, אז כתוב, וגם ערב רב עלה איתם. לא יצאנו נקיים רק עם ישראל מצרים, יצא ערב רב, והערב רב התערבב עם עם ישראל, גם במדבר הוא עשה צרות, חטא עגל וכל הניסיונות במדבר, ואחרי זה לא רק כל ההיסטוריה. תהליך הגאולה באחרית הימים זה לגאול את הסולת הנקייה. ולכן, העניין של בראתי מכם את המורדים והפושעים בי, זה תהליך כזה. זה תהליך כזה שבו מי שיגאל בסופו של דבר, זה רק מי שנאמן להשם ולתורתו בכל ליבו. זה פחות או יותר ה-overview. עכשיו אני רוצה להראות לכם מסמך מדהים, שנכתב לפני 850 שנה. כתב אותו הרמב״ם, וזו האיגרת המפורסמת המכונה איגרת תימן. מה שקרה זה שבתימן לפני 850 שנה, היו ריכוז של מאורעות נוראים שגרמו לחולשה גדולה מאוד של חלקים גדולים בקהילה היהודית בתימן, באמונה. מה שקרה זה שהיו גזרות, היו קודם כל מאבקים פנים אסלאמיים שם בתימן, והיו גם כל מיני משוגעים, היה אחד שהתחזה למשיח שקר, היה משומד יהודי שגרם לאחרים להשתמד, כלומר הוא עבד עם המוסלמים כדי לשמד את היהודים אחיו, ואחרי זה היה גם משיח שקר שטען שהוא בכלל הולך לגאול את העולם, ונוצרה אנדרלמוסיה נוראית, לחץ עצום, הערבים שם, המוסלמים, היו בלחץ מהתופעות האלה וגזרו גזרות על היהודים, והיו המון גזרות מאוד קשות, והרבה יהודים נפלו, ואמרו, אתה יודע מה, עזוב, זה אומר ככה, זה משיח וזה משומד, זהו, בוא נעזוב. הרב שם, של הקהילה בתימן, שלח מכתב לרמב״ם, שבאותה תקופה, היה במצרים, זה די סמוך במצרים, הוא היה רופא של מלך מצרים, והוא כבר התפרסם בעולם כגדול בתורה. שלח אליו הרב, מה עושים? מה עושים? אני רוצה לדעת איך אני מציל את הקהילה שלי, אנשים מבולבלים, אנשים עזבו את האמונה, אנשים עזבו את הדת. והרמב״ם שלח אליו איגרת, והאיגרת הזאת היא איגרת מדהימה, כי באיגרת תימן הרמב״ם מסביר מה עניינה של הגלות, מה עניינה של הגאולה, איך להתייחס למצבים השונים, והוא נוגע בהרבה מאוד עניינים מאוד מאוד גדולים באיגרת הזאת. בואו נראה קטע מדבריו, קטע מדהים. זה בתוך האיגרת, האיגרת היא ארוכה, אני אראה פה כמה שורות. אומר הרמב״ם כך, על העת הקשה הזאת, על הזמן הקשה הזה, שראה הנביא במחזה, התחיל להעתיר בעדינו ולהתפלל עליהם. כלומר, אומר פה הרמב״ם שהנביא עמוס, ראה את התקופות הקשות האלה, והוא התפלל לקדוש ברוך הוא, הנביא, התפלל לקדוש ברוך הוא, ואומר, איך הם יעמדו בזה? עם ישראל לא ישרוד את זה. על העת הקשה הזאת שראה הנביא במחזה, התחיל להעתיר בעדינו להתפלל עלינו ככתוב, ואומר, כך אומר עמוס, השם אלוהים חדל נא, מי יקום יעקב כי קטון הוא.
הניסיונות האלה הם מדי גדולים, האם יעקב יצליח לשרוד את זה? יכול להיות שפשוט הוא ייעלם, הגזרות האלה יגרמו להיעלמותו. אומר הרמב״ם, זאת אומרת, אז הנביא כבר ראה שיהיו דברים כאלה, ניסיונות מאוד קשים לעם ישראל. עכשיו הרמב״ם רוצה לחזק את הקהילה, שמע את הרב, את הקהילה, והוא אומר כך, ודבר זה לא יהרהר בו בעל אמונה, ולא ישליך היום מי שיש לו במשה אמונה, ואין ספק להיות אלו חבלי משיח. זה חבלי משיח, ואת זה הנביא ראה, ועל זה הוא מדבר. שהיו החכמים מבקשים מהבורא שלא יהיו מצויים בהם. הם הנביאים והם החכמים בתלמוד. וגם הנביאים היו מרעידים בהעלותם אותם על רעיוניהם, כמו שאמר הנביא ישעיה, תעה לבבים פלצות ביעטתני, וגם בספר הישר אמר הבורא, אוי למי שיהיה מצוי באותם הימים, אוי מי יחיה מסומו אל, מי יחיה, מי יוכל לשרוד כשהאל יישם את כל הדברים האלה. זאת אומרת, יהיו פה גזרות מאוד קשות. עכשיו הוא מנסה להסביר את עניין הגזרות האלה ותכליתם בעולמה, אבל, עכשיו הוא פונה לרב שם בתימן ואומר לו, אבל מה שאמרת, שדעת קצת בני עמנו נעדרה ונתבלבלה, ונעה לבבם, והתחדש להם ספק, ונתעלפה סברתם, כלומר, התבלבלו ולא יודעים מה לעשות, ואומרים, אוקיי, מצב כזה, כנראה כבר לא תבוא גאולה, בוא נהיה נעזוב. אז הוא אומר, קצת מבני עמנו, וקצתם, לא שערו מאמונתם, ולא נתעלפו, כלומר, לא היו בהלם עמומים, ולא חרדו זה לזה. אומר הרמב"ם, דבר זה, כלומר, התופעה הזאת, שחלק מהאנשים יתייאשו ויעזבו וחלק יישארו דבקים באמונתם. דבר זה כבר קדם על ידי דניאל עליו השלום, כמו שהודיענו הבורא, שימו לב מה הוא אומר כאן, זה נכתב לפני 850 שנה. כמו שהודיענו הבורא, כי בהאריך לנו הימים בגלותינו, ובבוא הצרות עלינו, יצאו רבים מן הדת, ויתחדש להם ספק ויתעו. הרמב"ם אומר זה, לפני 850 שנה. זאת אומרת, מה שיקרה, ככל שהגלות תתארך ויבואו כל מיני גזרות, אז יהיו אנשים, יהודים, שיגידו, זהו, עד כאן, אני עוזב. יצאו רבים מן הדת, והתחדש להם ספק ויתעו. וסיבה זו תהיה, בראותם בידולנו, ותוקף יד מוננו זה אויבינו, והתגברותם עליהם, אבל רק חלק, יצאו רבים, כן? וקצתם, לא יתחדש להם ספק, ולא תתבלבל סברתם. הרוב יעזבו. הוא אומר פה, יצאו רבים. רבים יצאו מן הדת. וקצתם לא יתחדש להם ספק, ולא יתבלבל. אז הוא מתאר פה עכשיו מה הולך להיות. אז הוא אומר לרב, אל תיבהל ממה שאתה רואה, כי כבר מדובר על זה בנבואה. הלאה. וקצתם לא יתחדש להם ספק ולא תתבלבל סברתם שנאמר, הוא מצטט את דניאל פרק בפסוק י', יתבררו ויתלבנו ויצרפו רבים, וירשיעו רשעים, ולא יבינו כל רשעים, והמשכילים יבינו. ואני רוצה רגע להסביר את הפסוק הזה בדניאל. דניאל מדבר על הגלות, והוא אומר שתכליתה של הגלות זה לברר. כמו שהנביא יחזקאל שראינו קודם לכן, ובראתי מכם. לברר. מה פירוש המילים? יש פה כאילו הכפלה, וצריך לדעת, כל מי ששומע את השיעורים שאנחנו מעבירים בכל אני חוזר על זה תמיד. אין בתנ״ך מילים נרדפות. אין. זה לא לתפארת המליצה. עכשיו כתוב פה לכאורה שלוש פעמים, יתבררו, ויתלבנו ויצרפו. מה, זה סתם? לא. אז בואו נסביר את זה. לברר זה לברור. לברור דבר מתוך דבר. יתבררו. יתלבנו, זאת אומרת, כשמדובר בדברים שכמו למשל, שמנפים קמח, נו, אז יש בקמח צרורות וכל מיני דברים שהם לא שייכים, אז כשמנפים את הקמח, עכשיו, הצרורות האלה, האבנים האלה, או כל הדברים, נמצאים בתוך הקמח ומבררים אותם, זה נקרא יתברר. ויתלבנו, מה זה יתלבנו? יתלבנו זה חולצה לבנה, נגיד, שיש עליה קטן. עכשיו, הכתם נמצא דבוק בחולצה. אבל עדיין יש פה שני דברים, את החולצה ואת הכתם. ואם יש לך את חומרי הניקוי הנכונים, אז אתה יכול להסיר, להפריד את הכתם. אבל הכתם יותר דבוק מאשר במצב של ברור, אז הליבון הוא יותר, כאילו, אתה יכול להפריד, לסלק את מה שנדבק פה בכוח
להוציא אותו החוצה ולחזור למצב המקורי של החולצה הלבנה או של השמלה הלבנה. אוקיי, אז זה התלבנו. מה זה ויצרפו רבים? אז זה דבר יפה, מי שלא שמע על זה אף פעם. עד עכשיו זה דבר מעניין. שיבואו עוד אנשים. יש דבר שנקרא צורף, נכון? ג'ורי. צורפים, צורף זהב, צורף כסף. למה צורף נקרא צורף? למה מלאכת הצורפות נקראת מלאכת צורפות? אני אענה, אני אענה על זה. אז העניין הוא כזה. כשחוצבים, כשמוציאים מן האדמה מתכת יקרה, זהב, כסף, כל מתכת יקרה, תמיד זה בא עם פסולת. זה בא עם כל מיני סיגים שמעורבים שם. עכשיו, הסיגים לא שייכים. ואם אתה רוצה זהב טהור או כסף טהור, אתה לוקח את כל הגוש הזה, שם אותו בתוך קור היתוך, כשהטמפרטורה היא טמפרטורה שהזהב יכול לעבור אותה בקלות, וכל הדברים האחרים או נשרפים, או לפחות מופרשים הצידה. מה התוצאה של הדבר הזה? כשהגוש היה איכשהו, אז הזהב לא היה מחובר, כי בין פיסות הזהב, בין חלקי הזהב, היו גם פסולת, סיגים. מה שעושה הצורף זה ברגע שהוא מסלק את כל הדברים שלא שייכים, אז הוא מצרף את חלקי הזהב אלה לאלה, כאשר קודם לכן הייתה הפרדה ביניהם. לכן צורף נקרא צורף. שהוא מצרף את המתכת המבוקשת להיות ביחד, והוא מסלק את כל הדברים שעשו הפרדה. אז הצירוף הוא האנטיתזה של ההפרדה. מה כתוב כאן? שהתהליך של הגלות וכל הניסיונות והצרות שיבואו, עניינו לברר, ללבן ולצרף את הזהב הטהור. עכשיו, מה הוא אומר? מה יקרה? יבואו ניסיונות מאוד קשים. מי שלא חזק, יגיד, אין לי כוח, אני עוזב. וזה התהליך הבירור. זה תהליך הבירור, הוא עוזב. מי יישאר? רק החזקים. וזה מה שהוא אומר כאן. והרשיעו רשעים, ולא יבינו כל רשעים. הרשיעו, הכוונה יגידו, לא מתאים לי. לא מתאים להיות יהודים, עזוב, יותר נוח להיות גוי, אין אנטישמיות, זה היה הרעיון, כן? והמשכילים יבינו שזה ניסיון, והם יעמדו בניסיון הזה, כי חשוב להם לדבוק באמת. זה מה שאומר הנביא דניאל. הוסיף לבאר לנו, ממשיך עכשיו רמב"ם ואומר דבר עוד יותר פנטסטי, הוסיף לבאר לנו שאפילו המשכילים ההמה שעברו את הגל הראשון של הניסיון של הגזרות הראשונות, אפילו המזכירים עליהם אבל מבינים שעברו עליהם צרות ועמדו כנגדם ונשארו באמונתם באשר ובמשה עבדו, עדיין יעברו עליהם צרות קשות ורעות יותר מן הראשונות שעמדו כנגדם. זאת אומרת, יהיה פה גלים, וגם מי שישרוד את הגל הראשון, לא בטוח שישרוד את הגל השני. זה תהליך הבירור. עכשיו, כל זה אומר רמב"ם כתוב בדברי דניאל. ועושים דבר לנו, שאפילו המשכילים ההם אבל מבינים שעברו עליהם צרות ועמדו כנגדם ונשארו באמונתם באשר ובמשה עבדו, עדיין יעברו עליהם צרות קשות ורעות יותר מן הראשונות שעמדו כנגדם, עד שיתחדש להם ספק ויתעו ויתעו, עד שלא יתבאר להם כי אם מעט מזער. מספרם של אלה שישרדו בסוף הגלות ויהיו נאמנים להשם ולתורתו למרות הכל, לא יהיה גדול. לא יהיה גדול. רוב עם ישראל ייעלם. יש מספר? לא. כמו שאמר בדניאל, ומן המשכילים ייקשנו, כמו שאמר בדניאל, מן המשכילים, אלה שעמדו בגל הראשון, ייקשנו לצרוף בהם ולברר וללבן עד את קץ. אלה דברים שהרמב"ם אומר, זה כתוב כבר בנביא. עכשיו, הוא מוסיף את הדברים שלו. הוא פונה עכשיו שוב ליהודים שם בתימן ואומר להם כך. ואתה אחינו. חייבים אתם להטות אוזניכם ולשמוע מה שאסדר לפניכם ותלמדו לטף ולנשים כדי שיתקיים להם מה שיסתפק מאמונתם. כי מה שקרה, בגלל שהרבה יהודים עזבו שם, אז אלה שנשארו, היה להם לפחות ספק, אולי הם צודקים, אולי הם לא צודקים. לכן הוא אומר, אתם חייבים עכשיו לחזק את העניין הזה, והוא אומר את הדברים הבאים. אתם חייבים ללמד את הדברים האלה. איזה דברים נראה? ויתחזק בנפשותם האמת שאין לזוז ממנה, ויצילנו הבורא ויצילכם מן הספק. עכשיו הוא אומר דבר מאוד מעניין. שימו לב, אנחנו לפני חג השבועות, מתן תורה, מעמד הר סיני. מעמד הר סיני, הקדוש ברוך הוא התגלה לעיני כל עם ישראל, היה שם מעמד מאוד מיוחד, וכתוב לפני מעמד הר סיני,
שהקדוש ברוך הוא מסביר למשה רבנו למה הוא עושה את זה. אז כתוב כך, לשון הפסוק, ויאמר השם למשה, הנני בא אליך בעב הענן, בעבור ישמע העם בדברי עמך, וגם בך יאמינו לעולם. אני אחזור על זה כדי לחדד משהו. אומר הקדוש ברוך הוא למשה, למה אני עושה את ההתגלות הזאת בהר סיני? הנה אנוכי בא אליך בעב הענן, בעבור, בעבור זה בגלל, זו הסיבה, מה הסיבה? ישמע העם בדברי עמך, ולא יהיה להם ספק שאתה נביא אמת, כי אני מדבר איתך והם רואים אותי מדבר איתך. בעבור ישמע העם בדברי עמך, וגם בך יאמינו לעולם. בך הכוונה היא במשה ובתורה שמשה יורד מן השמיים. כן? יאמינו לעולם, לעולם זה לנצח. על הפסוק הזה הרמב"ם אומר פה דבר מדהים שנצטרך להבין אותו, הוא לא פשוט. הוא כבר הבטיחנו הבורא יתברך, כי האדם הנכנס ערב לחברו. נכון? ערבות, יודעים מה זה? מישהו צריך הלוואה מאוד גדולה, הוא בא למישהו שיש לו כסף להלוות, הוא אומר לו, לא, שמע, אני לא מכיר אותך, אני יודע אם תוכל להחזיר לי או לא תוכל להחזיר לי, אבל אני מכיר מישהו שהוא חבר שלך ואני סומך עליו, אם הוא יחתום ערבות, אני נותן לך את ההלוואה. במקרה הזה הקדוש ברוך הוא נותן ערבות למשה. הוא אומר, התורה שאתה תביא לפניהם, שאני אתן לך לתת לפניהם, אני ערב לך. שכל מי שראיה שם במעמד הר סיני וראה שאני מדבר איתך, אז זה כמו מבטיח למשה, יאמינו לעולם. לעולם. זאת אומרת, לא עכשיו, עד סוף הדורות. אז נראה את זה ברצף. הוא כבר הבטיחנו הדורא יתברך כי אדם נכנס ערב לחברו, ודי לנו בערותו, הוא ערב מספיק נאמן, כן? והודיענו שכל מי שעמד על הר סיני, שהם מאמינים בנבואת משה רבנו ובכל מה שבא על ידו, הם ובניהם ובני בניהם עד עולם. שכן אמר השם יתברך, הנה אנוכי בא אליך בעד הענן, בעבור ישמע מדברי עמך וגם בך יאמינו לעולם. ואז הרמב"ם אומר את הדברים המדהימים האלה. לפי כך, therefore, אחרי שהקדוש ברוך הוא הבטיח שכל מי שהיה שם במעמד הר סיני יאמין לעולם, הוא ובניו ובני בניו, כן? לפי כך, יש לדעת שכל מי שנטע מדרך הדת הנתונה במעמד ההוא, שאינו מזרע האנשים ההם. וואו, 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 אתם מבינים מה הוא אומר פה? אבל זה מדהים מה שהוא אומר, אני אסביר עד כמה זה טעון בירור. מה הוא אומר פה? הקדוש ברוך הוא הבטיח שכל היהודים, בני ישראל, שהיו שם במעמד הר סיני, וראו את המחזה, ראו את מעמד הר סיני, הם, בניהם, בני בניהם, עד עולם, יאמינו בתורה ויהיו נאמנים אליה. ואם במהלך הדורות נראה יהודים שעוזבים, סימן שלא עמדו אבות, שהם לא הילדים של, של אלה שעמדו על הר סיני. עכשיו, קשה מאוד להבין את זה. למה קשה? מכיוון שאנחנו רואים הרבה מאוד יהודים, באורך הדורות, גם בדור שלנו, גם בדורות הקודמים, שהיו ילדים של גדולי ישראל. של מנהיגי הדור. והם התפקרו. התפקרו, עזבו את הדת, ולא חזרו בתשובה, מתו כופרים ורשעים. עכשיו, מה הבעיה פה לפי הדברים שהרמב"ם אומר? שאם זה קרה, אז זה אומר שאבא שלו, שהוא גדול הדור, לא עמד במעמד הר סיני, הוא לא מזרע האנשים האלה. איך אפשר להבין דבר כזה? זה נראה בלתי אפשרי. זה לא ייתכן, זה לא הגיוני בכלל. כי כל אלה שעזבו את הדת, לאורך, אני יודע, 200-300 השנה האחרונות, רבים מהם, ההורים של ההורים של ההורים שלהם במשך דורות, היו נאמנים להשם ולתורתו, מתו על קידוש השם, היו מוכנים לה... אז איך זה יכול להיות? אבל הוא כותב את זה כאן מאוד ברור. הוא אומר, הקדוש ברוך הוא הבטיח למשה רבנו, שכל מי שנמצא פה ורואה את המעמד הזה, גם בחיי יאמינו לעולם, זאת אומרת, הם ובניהם ובני בניהם עד עולם. ואם יהיה מצב, לפיכך יש לדעת, שכל מי שנטע, כל יהודי שנטע מדרך הדת הנתונה במעמד ההוא, אינו מזרע האנשים האלה. זה לא מובן, זאת אומרת, זה נראה על פניו מופרך ובלתי אפשרי. כי אחרת אתה מטיל דופי בכל הדורות שקדמו שהיו יהודים צדיקים ונאמנים, בגלל שהילדים שלהם עזבו.
אז אני רוצה לתת פתרון לדבר הזה, ואתם תראו שזה לא פתרון אפולוגטי בכלל, זה פתרון מאוד מאוד מרתק, והוא נמצא בקבלה, אבל נראה קודם את הדברים עד הסוף. בכל מקרה, זה מה שהוא אומר כאן, לפיכך יש לדעת שכל מי שנותר מדרך הדעת הנתונה במעמד הוא שאינו מזרע אנשים מהם, וכן אמרו רבותינו זיכרונם לברכה על כל המסתפק בנבואה, האם באמת הקדוש ברוך הוא דיבר עם הנביאים, או שסתם הם אומרים, כל מי שיש לו ספק בדבר הזה, אומרים חז"ל, לא עמדו אבותיו על הר סיני. אומר הרמב"ם, המקום יצילנו ויצילכם מן הספק, וירחיק ממנו ומכם המחשבות המביאות לידי ספק ולידי מכשול. אז הוא לא מסביר, זה נשאר פתוח, קודם כל יש פה דקלריישן, הצהרה מאוד ברורה, טעונה הסבר, אבל הרמב"ם ברגע זה לא מסביר אותה, בואו נמשיך הלאה. ולכן הוא אומר כך, ואתם אחינו, חזקו ואימצו, וישענו על הפסוקים האלה האמיתיים, הפסוקים שמתארים את מעמד הר סיני, ואל יבהילו אתכם השמדות, אם תחפו אתכם, תחפו הכוונה באו בדחיפות, אחת אחרי השנייה, ואל יפחיד אתכם תוקף יד האויב עליכם וחלישת אומתנו, שכל העניין הזה אינו רק ניסיון ובחינה, זה הניסיונות. כן, זה הניסיונות שיהיו לאורך הגלות. הניסיון הוא מה? לבחון מה? להראות אמונתכם וחיבתכם בעולם. ושלא יחזיקו בדת האמת בעיתות האלה, בזמנים האלה, אלא החכמים יראה השם מזרע יעקב, הזרע הטהור והנקי, שעליהם נאמר, שנאמר עליהם, ובשרידים אשר השם קורא. כן? זה פסוק ביואל. בשרידים זאת אומרת, זה לא יהיה הרוב, זה יהיה המיעוט. רק הזהב הטהור יישאר עד הסוף, יעמוד בכל הניסיונות ויזכה לגאולה. באר שהם יחידים. והם האנשים שעמדו אבותם על הר סיני. ושמעו הדיבור מפי הגבורה, ושלחו ידיהם באמונתם לברית, כלומר הם קיבלו על עצמם וקיבלו על עצמם המעשה והקבלה, ואמרו כל אשר דיבר השם נעשה ונשמע. וחייבו דבר זה עליהם ועל הבאים אחריהם, שכן כתוב, לנו ולבנינו על עולם. הדברים האלה הם דברים מאוד דרמטיים, ואומר אותם הרמב״ם, והרמב״ם מבין לגמרי, מי כמוהו מבין מה המשמעות של הדברים שהוא אומר, אבל זה נראה לא מובן לחלוטין. אז זה הדבר שעליו אותו ננסה לבאר, פחות או יותר בשיעור הזה, יש על זה הרבה יותר הרחבה, אבל לפחות ננסה להבין את העניין הזה. אז עכשיו ראינו את הרמב״ם באיגרת תימן, אני רוצה להראות לכם עוד אינפורמציה מאוד מעניינת שנמצאת בתורה, בביאור של הרמב"ן, רבנו משה בן נחמן, על פסוק בפרשת ניצבים. פרשת ניצבים בתורה, בספר דברים, באה אחרי פרשת כי תבוא. פרשת כי תבוא היא פרשת התוכחה. כי תבוא אליי, יש שם את כל התוכחה הארוכה של אם תשמרו את המצוות יקרא, יהיה כך, ואם לא, אז יהיה כך. זה התוכחה הקשה שם בפרשת כי תבוא, ואחרי זה, משה רבנו אוסף את כלל ישראל התוכחה. הוא אומר להם, אתם ניצבים היום כולכם לפני השם אלוהיכם, ראשיכם, שבטיכם וכן הלאה. ואז הוא אומר משפט כזה. ספר דברים, פרק כ"ט, פרשת ניצבים. מזהיר משה את עם ישראל. פן יש בכם איש או אישה, או משפחה או שבט, אשר לבבו פונה היום מעם השם אלוהינו, ללכת לעבוד את אלוהי הגויים ההם. פן יש בכם שורש פורה ראש ולענה. אז הוא מזהיר את עם ישראל, אחרי ששמעתם את כל התוכחה, אני מזהיר אתכם, שאם יהיה אינדיבידואלי, איש או אישה, או קבוצה קצת יותר גדולה, משפחה, או אפילו שם, שליבו פונה מעת השם אלוקינו, לעבוד עבודה זרה. Okay? ואז הוא מדמה את זה לשורש פורה ראש ולענה. מה זה שורש? שורש זה שתיל ששותלים אותו באדמה, שורש, ומן השורש יוצא העץ, יוצא השיח, הצמח. מה זה שורש פורה ראש ולענה? עם ישראל בדור הזה של משה, הדור שהיה במדבר והולך להיכנס לארץ, זה השורשים של כלל ישראל. כי כל הדורות הבאים בנויים עליהם כמו ענפים שיוצאים מן השורש. עכשיו הוא אומר כך, שמא יש בכם שורש שלא יניב פרי טוב, פרי מתוק, פרי חיובי, אלא אתה שותל אותו והוא מוציא לך פרי מר מאוד. פורר ראש ולענה זה ירקות מרים מאוד. מה משה נדרש להביא את הדימוי הזה? מה היה רע בלהגיד? פן יש בכם
אשר לבבו פונה היום מאת השם אלוקינו. מה זה שורש פורה ראש ולענה? איזה תוספת יש בדבר הזה שהיא חיונית להמחיש את זה כשורש פורה ראש ולענה? אומר הרמב"ן, ואמר, רמב"ן בפירושו לתורה על הפסוק הזה, ואומר פורה ראש ולענה, לרמוז כי משורש מתוק לא יצא מר. חוק טבע. שורש מתוק לא יצמיח צמח מר. כי משורש מתוק לא יצא מר. ועכשיו הוא חוזר לממשל. וכל אשר לבבו שלם עם השם הנכבד, ולא ירהר כלל בעבודה זרה, לא יוליד בן מודמה. כי הבן זה הענף שיוצא מהשורש, נכון? אז אם הלב של ההורים, של האבא והאימא, נקי, אז לא ייתכן שזה כאילו שורש שמוציא משהו שהוא לא קשור לשורש. כי אם הלב שלהם נקי, דיינו זה פרי מתוק, שורש מתוק, לא ייתכן שהוא יוציא דבר מה. עכשיו הוא ממשיך לומר. ואל תקשה עליי בזה מן הכתוב ביחזקאל פרק י"ח, שם מתואר שהיה אדם צדיק, והוא הוליד בן פריץ, בן פריץ זה בן רשע. אז לכאורה הנביא אומר שקיימת אפשרות כזאת, שיהיה אדם צדיק, שיהיה לו בן רשע. אז אומר הרמב"ן, לכאורה זה מנוגד למה שאמרתי כאן, כי אני אמרתי שמשורש מר, מתוק לא יצא מר. והנה, אתה יכול להקשות עליהם מדברי הנבואה. שימו לב מה אומר הרמב"ן, ואל תקשה עליי בזה מן הכתוב ביחזקאל והוליד בן פריץ. כי אמת הדבר, מה שאני אמרתי לך זה אמת, דהיינו, שלא ייתכן שיהיה אדם צדיק שיהיה לו בן רשע, כי משורש מתוק לא יצא מר. מה שאמרתי לך זה אמת, והקושייה מיחזקאל היא לא קושייה. אבל אז הוא אומר, מסיים את זה במילים היסטוריות, וסוד גדול לא אוכל לפרש בו. אז מה הוא עושה? הוא מביא לנו קושייה מנביא, נביא לא טועה. נביא הוא נביא השם, יחזקאל היה נביא אמת, זה ברור. לרמב"ן זה היה ברור לגמרי. והנביא אומר שיהיה אדם צדיק שיהיה לו בן רשע. ואומר הרמב"ן, אבל אני אמרתי לך קודם, שמה שכתוב פה בפסוק, פן יש לכם שורש פורה ראש ולענה, שמשורש מתוק לא יצא מר, ולא ייתכן שיהיה אדם צדיק שיהיה לו בן רשע. קושיה, אומר הרמב"ן, יש הסבר לזה, אני לא יכול לגלות, כי למה? זה סוד גדול, לא סתם סוד. סוד גדול, אני לא יכול לגלות. וואו, זה נורא מתסכל. כי יש פה קושייה. ושימו לב שהרמב"ן והרמב"ם אומרים בדיוק את אותו דבר. הרמב"ן אומר את זה כאן בדברים פרשת ניצבים, והרמב"ם אומר את זה על מעמד הר סיני. נכון? הוא אומר שהקדוש ברוך הוא הבטיח שכל מי שהיה במעמד ההוא, הם, בניהם ובני בניהם יהיו נאמנים להשם ולתורתו. ואם יהיה מישהו שיצא מן הדת, לא עמדו אבותיו על הר סיני. ככה רמב"ם. ולכאורה גם הרמב"ן. מה עכשיו הרמב"ן אומר לנו? זה נראה בלתי פתיר, זה נראה כאילו מנוגד למציאות, מנוגד למה שאנחנו רואים ויודעים. יש לזה הסבר, אבל זה סוד. גדול! ולכן אני מנוע. הוא אומר, הרמב"ן, obviously, ידע את הסוד. הוא ידע את הסוד. רק הוא אומר, מכיוון שזה סוד, אני לא יכול לגלות. זה סוד. וואו, אבל אותנו זה מאוד מעניין. אותנו זה מאוד מעניין, כי כדי להבין את כל המהלך. עכשיו כל זה, תזכרו שהרמב"ם מביא את זה באיגרת תימן להסביר, והוא מסביר בצורה מאוד מפורטת, שתכליתה של הגלות זה ניסיונות שמי שלא יהיה חזק יפרוש, ומי שכן יהיה חזק יישאר, ואלה הם אלה שאבותיהם עמדו על הר סיני. אתם מאמינים שאפשר לפתור את הבעיה? נכון, זה נראה בלתי אפשרי? אני רוצה להראות לכם את זה. אבל צריך להיות קצת מבוקז, אני יודע, אבל אתם נראים אחרי יום שממש עבדתם קשה. למעשה זה יום חמישי הזה, כל השבוע. העייפות של כל השבוע. אבל אני אגיד את זה, בכל זאת, מי שירצה אחרי זה לא היה מספיק מבוקז, יוכל לשמוע את זה בהקלטה. יש פה סוד גדול, אסור לגלות אותו, אבל הסוד הזה ברבות הימים התגלה. ובואו נראה מה קרה. הרמב"ן חי די סמוך לזמן שבו חי הרמב"ם. עניין של עשרות שנים, בין הרמב״ם לרמב״ם. אנחנו מדברים על סדר גודל של בערך 800 שנה, מהיום אחורה. אז רגע, בואו נראה עוד כמה מקורות.
יש פה ספר שנקרא שפתי כהן. שפתי כהן זה השח, אבל יש שניים, אנחנו מדברים פה על השח שחי בארץ ישראל, בדור שאחרי הארי הקדוש ורבנו יוסף קארו בצפת, והוא כתב, הוא היה מקובל, הוא היה מתלמידי הארי, והוא כתב באור על פי הקבלה על התורה. יש את השח על התורה, שפתי כהן על התורה. אז השח, עכשיו, שימו לב, זה מאוד חשוב הזמנים, כן? הרמב״ם זה 850 שנה אחורה. הרמב״ם זה בערך 800 שנה אחורה. השח זה לפני 450 שנה. בסדר? אז יש לנו פער של בערך 400 שנה בין הרמב״ם והרמב״ם לבין השח. מה עושה השח? השח, על הפסוק שם, פורה ראש ולענה, מצטט את הרקנתי. רבנו מנחם רקנתי, הוא אחד מן הראשונים, הוא חי לפני בערך 700 שנה. והוא בערך גם כן חיבור על התורה. הרקנתי מצטט את הרמב"ן על הפסוק הזה. כמו שראינו, בואו נראה אותו. אז השח עכשיו מצטט את הרקנתי שמצטט את הרמב"ן. וכתב הרב רקנתי, זיכרונו לברכה, פירש הרב הגדול, הרב הגדול הכוונה היא לרמב"ן, כי משורש מתוק לא יצא מר. וכל אשר לבבו שלם עם השם הנכבד ולא יראה בעבודה זרה, לא יוליד בן מודה. ואל תקשה עליי, זה המשך דבריו של הרמב"ן, ואל תקשה עליי מזה הכתוב ביחזקאל והוליד בן פריץ, כי אמת הדבר, וסוד גדול לא אוכל לפרש. עד כאן דבריו, זיכרונו לברכה, של מי? של הרמב"ן. כותב על דבריו של הרמב"ן הרקנתי, ואני שמעתי ולא אבין. כמו שכל אחד מאיתנו. שמעתי. עכשיו, הוא נותן המון קרדיט לרמב"ן. הוא היה מתלמידיו, תלמידי תלמידיו, הרקנתי של הרמב"ן, הוא אומר, אני שומע שהרמב"ן אומר את זה, ואני לא מבין, וזה מטריד אותי שאני לא מבין, אבל אני נשארתי במצב שאני לא מבין. 300 שנה אחר כך, השח מתייחס לדברים ותראו מה הוא אומר. ואולי, הוא אומר את זה בענווה, בעדינות כזאת, אולי, אבל זה ההסבר, תראו את ההסבר. ואולי כי כוונת הרב זיכרונו לברכה היא, כי אין נקרא בניו של האדם, אלא החדשים. והצדיק לא הוליד בן חדש, רק אם יהיה צדיק כמוהו. מה הוא מתכוון? אז אני אסביר, אני אסביר. זה דבר מאוד מעניין ועמוק, אבל הוא נותן פתרון מושלם לשאלה. כאמור, השח היה מתלמידי הארי. והארי ביאר את תורת הקבלה של הרבי שמעון בר יוחאי. ואחד הדברים המשמעותיים ביותר בתוך כתבי הארי, רבי חיים ויטל כתב, שהיה תלמידו של הארי, כתב את כל כתבי הארי. אחד מכתבי הארי זה ספר שנקרא שער הגלגולים. שער הגלגולים. עכשיו, למעשה עניין הגלגולים מופיע כבר בזוהר לפני 1800 שנה, אבל זה סתום לגמרי, והארי ביאר את זה. אז עכשיו הוא מבאר כך. אמרנו שאדם צדיק לא ייתכן שיהיה לו בן רשע. כך אומר הרמב״ן, כך אומר הרמב״ם, כך אומר הרקנתי, והוא אומר, הדברים נראים לא מובנים. אז עכשיו הוא מסביר כך. אכן, אדם צדיק, יהיה לו ילדים צדיקים. אבל, השאלה היא, מי נקראים הילדים שלו? אין נקרא, כי אין נקרא בניו אלא החדשים. והצדיק לא הוליד בן חדש, רק אם יהיה צדיק כמוהו. מה שהוא אומר פה זה ככה. כשהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, אז הוא ברא נשמה אחת. וייצר השם אלוקים את האדם עפר מן האדמה, ויפח באפיו נשמת חיים, ויהי אדם לנפש חיה. הנשמה הזאת היא נשמת אדם הראשון, וכשהקדוש ברוך הוא הפריד את גופה של חווה מגופו של אדם, הוא חלק את הנשמה הזאת לשניים, מחציתה הזכרי נשאר אצל אדם, מחציתה הנקבית ניתנה לחווה. כשאדם וחווה חטאו, ושמעו לנחש, הנשמה הגדולה הענקית הזאת, התפוצצה למיליארדים של רסיסים. זאת אומרת, זה היה כאילו האפקט של הנזק, כאשר כל החלקים האלה נקראים בשם ניצוצות נשמת אדם הראשון. כל הניצוצות האלה, אם נצרף את כולם ביחד, נקבל את הנשמה הראשונית. הבעיה היא שבעקבות החטא הם התחלקו ובמידה מסוימת נפגמו. עכשיו, הנשמה היא קדושה מדי, מגדי להיפגם, אבל בכל זאת, קרה פה משהו שצריך לנקות, לתקן. כל הניצוצות האלה
הם נשמותיהם של כל בני האדם בעולם. כלומר, אדם וחווה לא רק יולדים פיזית, כי הרי אדם בנוי מגוף ומנשמה. אז אדם וחווה יולדים ילדים, פיזיים. מאיפה באה הנשמה? הנשמה של כל אחד מהילדים, דיין כל בני האדם בעולם, יש להם נשמה שהוא ניצוץ מכלל הניצוצות ההם שנפגעו בחטא אדם הראשון, והוא עכשיו נכנס לתוך גוף פיזי, לאורך כל ההיסטוריה, יעברו עליו הרבה מאוד דברים, הוא ייוולד בדור מסוים, בסיטואציה מסוימת, יהיה לו ניסיונות מסוימים, לכל אדם יש ניסיונות חייו, כל זה לא מקרי, אלא כדי שהניצוץ הזה של הנשמה הזאת יתוקן, וכשיתוקנו כל הנשמות כולם, אז הנשמות האלה יחזרו להיות הנשמה הגדולה הזאת, וזה בעצם מה שהולך להיות באחרית הימים. כל זה מתבהר בתורת הסוד, בתורת הקבלה. עכשיו הוא אומר כך, יש מושג, הזוהר כבר מדבר על זה בפרשת משפטים, שיש דבר שנקרא גלגול נשמה. מה זה גלגול נשמה? אדם חי 70 שנה, 80 שנה, ומת, הנשמה שלו יצא מן הגוף, הנשמה אחרי 120 עולה לבית דין של מעלה. בבית דין של מעלה קובעים מה המסלול של הנשמה מכאן ואילך. אם האדם הזה הוא אדם מתוקן, כלומר, אין אדם צדיק בארץ אשר יעשה טוב ולא יחטא, אבל יכול להיות שהוא חטא ועשה תשובה. יכול להיות שתשובה, איסורים וזה, כיפרו את כל עוונותיו. אז הנשמה הזאת הולכת לגן עדן, ונשארת שם עד אחרית הימים, עד הזמן של תחיית המתים, ובבוא הזמן של תחיית המתים הנשמה תחזור לגוף, והגוף ישוב להיבנה מחדש לתחיית המתים. זה מסלול אחד. אבל יש מסלולים אחרים. אם לנשמה הזאת יש זכויות וחובות, בגין הזכויות שלה היא צריכה להגיע לגן עדן, אבל יש לה עדיין חובות שלא לא נגמרו, לא תוקנו. אז כאן יש כמה אפשרות. האפשרות האחת, כנראה הכי נפוצה, זה יש זכויות לנשמה הזאת, היא צריכה להגיע לגן עדן, אבל אי אפשר להיכנס לגן עדן כשיש לאדם עוד חוב אחד קטן אפילו. אז יש מערכת שנקראת גיהינום, שזה 12 חודש, שבה הנשמה הזאת מקבלת ייסורים רוחניים קשים מאוד, שמנקים את הקלקולים, ואז אחרי שנה הנשמה הולכת לגן עדן, כי מה שנשאר ממנה זה רק הזכויות, כאשר כל החובות בעצם נוקו, תוקנו, במערכת שנקראת גיהינום, שאני אכנס עכשיו להסביר מה זה. אבל יש מסלולים נוספים. מסלול נוסף, זה המסלול הרלוונטי לעניינו, זה דבר שנקרא גלגול נשמה. גלגול נשמה זאת אומרת שההערכה היא אחרי שבודקים את המעשים שנעשו על ידי האדם הזה ביום פטירתו, אז בית דין של מעלה מחליט שלא די בגיהינום, אלא יהיה צריך להחזיר אותו לעולם הזה, את הנשמה הזאת, בגוף אחר, להעמיד אותו בסיטואציות שבהם הוא יוכל בבחירתו לתקן בתקופת חיים ב' מה שיתקלקל בתקופת חיים א'. וזה הדבר שנקרא גלגול נשמה. יש עוד, זה לא תמיד זה עונש, כאילו לבוא לתקן, לפעמים זה פוטנציאל של 100% נגיד, שממנו מומש רק 60% או 70%, אז הגלגול נשמה זה לא להחזיר את כל הנשמה, אלא אותו חלק לא ממומש שיחזור לתקופת חיים נוספת כדי להתממש. בכל מקרה, יש דבר שנקרא גלגול נשמה. בגלגול נשמה זה אומר שהנשמה הזאת היא לא חדשה בעולם הפיזי. היא כבר הייתה פה בגוף אחר. עכשיו מסביר השח כך. אם אדם הוא צדיק ונולד לו ילד, והנשמה של הילד הזו, הנשמה הזאת של הילד הזה היא נשמה שאף פעם לא הייתה בעולם. נשמה חדשה, היא לא באה בגלגול, חדשה. על זה נאמר, רק על זה נאמר, שמצדיק לא יצא רשע. אבל, אם הנשמה הזאת כבר הייתה בעולם פעם, זאת אומרת שהיא הייתה בגוף אחר. כאשר לגוף ההוא שהיא הייתה בו, היה אבא אחר ואמא אחרת. יוצא אם כן שהאבא העכשווי הוא לא האבא הראשון של הנשמה הזאת, שהרי היא כבר הייתה בגוף אחר כאשר היה אבא קודם. על זה לא חל הכלל שאדם צדיק יוליד בן צדיק. מתי חל הכלל הזה? אז בואו תראה את זה בפנים. כי אין נקרא בניו אלא החדשים, והצדיק לא הוליד בן חדש רק אם יהיה צדיק כמוהו. על זה זה נאמר.
ואם תמצא שיש אדם צדיק שהוא הוליד בן שהוא פריץ ושופך דמים, והוא בן הצדיק, והוא בן הפריץ, שזה הצדיק הולידו. זאת אומרת, אין ספק שזה האבא הביולוגי שלו, אבל האבא הביולוגי הוא של הגוף, לא של הנשמה, כן? ולא היה זה הצדיק אביו הראשון, שהיה כבר היה פעם בעולם בגוף אחר, והיה לו אבא אחר. ולכן פה יכול להיות המצב הזה. פה יכול להיות המצב הזה, שבו יהיה אדם צדיק, שיהיה לו בן רשע. למה? כי הנשמה הזאת היא לא נשמה חדשה. יש לו מטענים שבגללה היא באה, וכאן יכול להיות מצב שזה שאבא שלו צדיק, זה לא מחייב שגם הוא יהיה צדיק. וזה מסביר איך יכול להיות שיש אדם צדיק, שיש לו הרבה ילדים, חלק מהם צדיקים, וחלק מהם רשעים. אז הצדיקים הם כנראה נשמות חדשות. הרשעים מתוך הילדים שלו הם כאלה שכבר במחזור. עכשיו הוא מסביר את זה, תראו, הוא ממשיך ומבאר את זה. והראיה שלא נקרא זרע רק הצדיק, לא נקרא זרעו של אדם, שנאמר כי ביצחק יקרא לך זרע. למי זה נאמר? לאברהם. עכשיו, ישמעאל היה הבן של אברהם. בני כתורה היו הילדים של אברהם, אבל מה הקדוש ברוך הוא אמר לו? יצחק, הוא נקרא הזרע שלך. זאת אומרת שיכול להיות מצב שהאדם יהיה האבא ביולוגי של ילדים, אבל הילדים שלו לא נקראים זרעו לגמרי, שהרי הם כבר היו קודם לכם והיה להם אבא אחר, או הורים אחרים. בסדר? ואמרו חז"ל, ביצחק ולא בישמעאל, ביצחק ולא כל יצחק, רק ביעקב ולא בעשיו. עד כאן זה סיוע לדברים. טוב, עוד one little piece, עוד קטע אחד שיסביר, וזה דבר מאוד דרמטי, מאוד מאוד דרמטי. אחרי הדברים האלה, שראינו את הרמב״ם באיגרת תימן, את הרמב״ן על הפסוק בפרשת ניצבים, את הרקנתי שמביא את הרמב״ן ואומר, אבל זה ממש לא מובן, ואת השח שמסביר את זה בעקבות העניין של גלגול נשמות אחרי ביאור תורת הארי, יש ספר שנקרא דברי יואל. הדברי יואל מביא את כל המהלך הזה, רק מוסיף כמה פרטים מאוד מרתקים, וזה מסביר את מה שקורה. אז הוא מצטט את כל המהלך הזה, והוא אומר כך, והרקנתי והשח על התורה גילו סודו, נכון? הרמב"ן אמר, יש הסבר, רק זה סוד גדול, לא אוכל לפרש. גילו סודו, שהוא סוד הגלגול. אגב, אם הרמב"ן אמר, אני לא יכול להגיד, אני מנוע, אז איך השח מגלה את זה? אסור, נכון? הרי הרמב"ן יכל, והוא אמר, אני לא יכול, אסור לי. אז אם הרמב"ן חשש מלהגיד את זה, כי זה סוד גדול מסתרי תורה, העניין של נשמות וגלגולים, איך הרקנתי, לא הרקנתי, איך השח מגלה את זה? אז כאן אני אגיד לכם שוב, יסוד מאוד מעניין. ניקח משל שכולם מכירים ומבינים. יש דבר שנקרא סודות, סודות מדינה. לא סודות של מדינה, הוא מדבר על סודות של מדינה. נגיד סודות הגרעין או סודות מלחמה. אז יש לכל מדינה סודות, זה סוד מדינה. מי יודע את הסוד? לא כל האזרחים. גם לא כל החיילים בצבא, נגיד סוד צבאי. מי יודע את הסוד הצבאי? לא כל החיילים, לא כל הקצינים, אפילו לא כל המטכ"ל. מי שרלוונטי לעניין הזה, הוא יודע את הסוד, ואסור לגלות את הסוד, כי סודות כאלה יכולים לגרום נזק. אבל אנחנו כולנו יודעים שיש דבר שנקרא פתיחת ארכיונים. מה זאת אומרת? שסוד הוא בגדר סוד למשך 30 שנה, 40 שנה. נגיד, היום ארצות הברית פותחת כל מיני ארכיונים של סודות ממלחמת העולם השנייה. כי עכשיו הם כבר לא מסכנים שום דבר, ואם זה היה מתפרסם אז סוכנים ברחבי העולם יכלו להיות, יכלו להתנקש בהם, זה יכול לגרום נזק. אבל עכשיו שהם כבר לא בין החיים וזה כבר לא רלוונטי, אפשר לפתוח את הארכיונים, ודברים שהיו עד לפני 20-30 שנה סוד, היום הם כבר לא סוד. זאת אומרת, סוד זה דבר גמיש, תלוי בסיבות, למה? זמני. בזמנו של הרמב"ן, בזמנו של הרמב"ן זה היה סוד שאסור היה לגלות אותו. אבל חלף זמן ונפתחו הארכיונים. עכשיו צריך להבין גם את הנקודה הזאת, זו נקודה מאוד מעניינת. בתורה יש פשט, רמז, דרש וסוד. כלומר יש רובד שלם שנקרא סוד. הרובד הזה עבר מפה לאוזן, ממשה רבנו עד רבי שמעון בר יוחאי. הוא היה ממש סוד, כאשר הוא לא נכתב בשום מקום, הוא רק עבר מפה לאוזן לתלמידים מובחרים שיכלו
שהעריכו רבותיהם שהם נאמנים מספיק כדי למסור להם את הסוד. וזה עבר מפה לאוזן בלי שזה נכתב. רבי שמעון בר יוחאי בדורו לפני 1800 שנה, אפשר היה כבר לכתוב, אבל זה נכתב בצורה שאף אחד לא מבין כלום. אף אחד לא מבין. חלפו שוב כמה מאות שנים, הזוהר כבר היה כתוב, אבל אף אחד לא הבין אותו. אפשר היה להבין אותו בצורות שונות, ואף אחד לא היה לו איזה דבר ברור. ואז הגיע הזמן של הארי הקדוש, והארי ביאר את הזוהר. עדיין אחרי הביאור של הארי, זה קבלה, זה לא מבינים את זה, רק אנשים ש... ויותר ויותר דברים נפתחו. עכשיו, למה זה קרה? למה זה קרה? כתוב שהאור שבתורה יביא את הגאולה. אז כל עוד הגלות היא לא בעוצמה גדולה, לא צריך את העוצמה של האור הזה כדי להשאיר את עם ישראל מחובר. ככל שהגלות נהיה צמיחה יותר, צריך כוח גדול יותר, ולכן התפרסמה תורת הקבלה בהדרגה, כאשר עד היום היא עדיין סוד. עד היום הכל כתוב, אבל אף אחד לא מבין, אם אין לך רב נאמן שקיבל מרבותיו את ביאור הדברים כמו שהם באמת, אתה יכול לקרוא ולהבין לא נכון. וזה מה שקורה להרבה אנשים שלא לומדים את זה נכון. בכל מקרה, מה התהליך? פה יש פה תהליך של גילוי בהדרגה. מה שמאסר על הרמב"ן בדורו של הרמב"ן, כבר היה יותר אפשר לפתוח בתקופה של הארי, ולכן השח מגלה את סודו של הרמב"ן. הוא לא עושה פה עבירה פלילית, אלא עכשיו יש כבר היתר. אז בואו נראה מה אומר. והרקנטי והשחל התורה גילו סודו, שהוא סוד הגלגול, רוצה לומר שבגלגולים קודמים שורש נשמותיהם של הרשעים האלה, היהודים שעזבו וגיעו רשעים, שורש נשמותיהם ואבותיהם מערב רב, ומשם נמשך בחינת נפש רעה אליו להיות מודה בעבודה זרה או בכפירה איזושהי, חס ושלום. ועכשיו, הדברי יואל מחבר את הדברים שאומרים השח והרקנטי על הרמב"ן לרמב"ם באיגרת תימן. ועל דרך זה התבהר גם כן דברי הרמב"ם זיכרונו לברכה באיגרת תימן, שכל מי שנטע מדרך הדת הנתונה במעמד הר סיני, שאינו מזרע האנשים מהם, אף שלפי הראות הוא מזרע האנשים כשרים ומיוחסים, אבל שורש נשמותיהם מערב רב. ואלו הם אבותיו בגלגול קודם, והם הם הערב רב המעורבים בישראל שהזכירו בזוהר הקדוש. ומבואר בזוהר הקדוש בכמה מקומות שהגלות היותר קשה היא הגלות של עם ישראל בערב רב, והזוהר אומר שבאחרית הימים הערב רב יהיו ראשי העם. יהיו ראשי העם, זה בדיוק מה שקורה. הדבר הזה הוא מדהים כי הוא מסביר הכל. הוא מסביר הכל. עכשיו צריך, אני רוצה רק להוסיף עוד דבר אחד ממש לפני שנסיים. צריך להבין שגם הערב רב, מה פירוש המילים? ערב רב זה ערבוב. ערבוב של מה? ערבוב של טוב ורע. גם בערב רב יש טוב, אחרת משה רבנו לא היה מוציא אותם ממצרים. משה רבנו הוציא אותם ממצרים, ואומנם הם גרמו לנו נזק נורא, אבל למה הוא עשה את זה? כי הוא רצה להציל את כל ניצוצות הקדושה, ואפילו שהיה פה ערבוב של רע, הוא אמר, בסוף, הטוב יופרש מן הרע. ולכן צריך לדעת, שאפילו שהזוהר אומר שבאחרית הימים יהיו הרבה יהודים, ולפי מה שראינו באיגרת תימן, כל היהודים, רוב היהודים בדור שלנו לא קשורים לתורה ולמצוות בכלל. חלקם כופרים ורשעים ממש, חלקם סתם בורים, לא מעניין אותם. עכשיו, הוא אומר שזה תהליך של בירור, של תהליך הגלות, אבל מה הרעיון? גם בערב רב וגם בנשמות הערב רב, יש טוב. זה טוב ורע, אחרת זה לא ערב, ערב זה ערבוב. ולכן, באופן עקרוני, כל אדם שהגיע, הרי אם זה רע, למה הקדוש ברוך הוא שלח בכלל את הנשמה הזאת לעולם? זה רע, אלא מה? שיש פה גם טוב, ולכל אדם יש בחירה להגביר את הטוב על הרע, או להגביר את הרע על הטוב. ולכן כל נשמה של מישהו שיש לו נשמה של ערב רב, יש לו עדיין אפשרות בחירה להגביר את הטוב על הרע. ולכן אנחנו מחויבים לחבק את כל עם ישראל, וכל מי מהם שמוכן להקשיב וללמוד יהדות, גם אם הוא עושה דברים נוראים, אבל אתה יכול לעזור לו,
ברמה מסוימת, בסך הכל זו הבחירה שלו בסופו של דבר, להגביר את הטוב שבו על הרע, גם אם יש בו הרבה מאוד מטען רוחני רע, נגטיבי, מדורות קודמים. ולכן, זה הסיפור. עכשיו, אנחנו רואים היום שיש אנשים, שוב, מי שמכיר טיפה את מה שהולך, רוב היהודים שאינם שומרי תורה ומצוות, הם לא רעים. הם לא רעים, הם פשוט בורים, הם לא יודעים. זה גם לא מעניין אותם. אבל אתם יכולים לראות יהודים רעים, ממש רעים, רשעים, הם פשוט נלחמים בכל דבר של קדושה. מפריע להם שיש יהודים שלומדים תורה, מפריע להם שיש יהודים ששומרים תורה ומצוות, והם רוצים להחטיא אותם, הם רוצים לסלק מהם את היהדות. פה ברור שיש פה איזה מטען עוצמתי מאוד של נגטיב, שמגיע מהערב. גם אלה, אסור להתייאש מהם. אבל צריך להבין. צריך להבין, וזה דבר חמור מאוד. אנחנו משלמים מחיר נורא. העם היהודי, כמו שאמרתי, מאבד רבים מבניו. ומי שהלך והתחתן עם גויה, והוליד ילדים גויים, זה כמעט אבוד. זה כמעט אבוד. זאת אומרת, זה נראה כאילו שהוא הופרש לגמרי. אז הוא בעצמו עדיין יהודי, הוא יכול לחזור. אבל בדרך כלל אנחנו שמתחתנים עם גויות והילדים שלהם כבר גויים, אז הוא היהודי האחרון בהיסטוריה של המשפחה שלו. ואם הוא מצליח לגייר אותה? אז עוד פעם, תראה, גיור באמריקה הרי זה בדיחה גדולה. לא. רוב הגיורים פה הם גיורים סתם. סתם, זה שטויות, זה לא גיור. אבל אם כן, בטח, כל גוי, אפילו אם הוא לא יהודי. הוא היה גוי גמור, אבא שלו, ועד... אם הוא מתגייר והוא גר צדק, הוא גר צדק. הוא גר צדק, זאת אומרת, זה אפשרי. אבל קודם כל צריך להבין שהם צריכים לרצות את זה. עכשיו בואו נעזוב את הגויה. הוא בעצמו, גם אם הוא מאוד מאוד רשע, הוא יכול לעשות תשובה. ואני ראיתי המונים כאלה. של אנשים שאמרו, זה אל דבר איתו בכלל, אין טעם. ואסור להתייאש מאף אחד. כמובן, הוא צריך לחיות את זה, אתה יכול רק לעזור לו, לתת לו את הכלים. ולכן, גם ערב רב, זה לא משהו שאנחנו צריכים להבין, הרבה אנשים אומרים, ערב רב הם באמת השורש של כל הצרות. נכון, דומים הרבה מאוד צרות, אבל גם להם יש תקווה, במידה והם יבחרו לחזור בתשובה, וזה כל התכלית של כל ההיסטוריה ושל כל מה שקורה, ובדור שלנו, אז הניסיונות יהיו גדולים הרבה יותר, וזו הכותרת של השיעור שלנו. חבלי משיח, הניסיונות שלפני הגאולה. אז אם אני אסכם את זה, התחלנו מהיחזקאל, מדבר העמים, זוכרים את המושג הזה? לא הרחבנו עליו את הדיבור. מדבר העמים. מדבר העמים זה שהיהודים מפוזרים בכל קצוות העולם, כבר לא רוצחים אותם, מחבקים אותם, ואז הניסיון עוד יותר גדול. אם רוצחים אותך, אז אתה נגד, אבל אם מחבקים אותך, שם יש יותר סכנה שהיהודי יבלע בתוך הגויים ופשוט יעלה מכלל ישראל. אלה הניסיונות של הדור שלנו, וזה השיעור שחשבתי שכדאי שילמד, יוקלט בעזרת השם, יופץ, ויותר ויותר אנשים יוכלו להבין את היסודות. ואין שזה המדינה נמנתה על ידי ערב רב, אנשים חילונים.